לכן למה אתה אומר שנדל"ן זה לא עסק של נכסים, אלא של אנשים? כי הנכס זה רק התפאורה, אבל מאחוריו יש סיפור. אנשים לא קמים בבוקר סתם ומוכרים נכס. הם נפרדים מרגשות, מחוויות, מזיכרונות שקשה להם לשחרר. גם כשהלב כבר רוצה שינוי. ובתוך כל זה, מתווך אמיתי הוא לא רק מישהו שסוגר עסקה. הוא קודם כל צריך להבין באנשים, להרגיש את התהליך ולגשר על הפער בין איפה שהם נמצאים היום לבין לאן שהם רוצים להגיע. אני חי ונושם נדל"ן, אנשים, שיווק, טכנולוגיה, ובין כל האהבות האלה חיברתי לשליחות אחת לחבר בין אנשים להזדמנויות שישנו להם את החיים. אנשים בתכלס לא קונים נכס, הם קונים ביטחון, הם קונים שקט, תחושת שייכות, התחלה חדשה, והתפקיד שלי ללוות אותם לשם כדי שהם ירגישו בבית, אבל באמת.